העולם כולו מחכה למוצרים שלכם. אז תנו לנו במכון הייצוא לסייע לכם להצליח ברמה הבינלאומית. מכון הייצוא מעניק מדי שנה לאלפי יצואנים ישראלים מגוון שירותים וכלים להצלחה בינלאומית בעזרת שלוש דרכים מרכזיות. המכללה לייצוא ושיווק בינלאומי מספקת כלים הכרחיים במגוון הכשרות, בהדרכת אנשי מקצוע מובילים במשק. שירותי מידע וייעוץ, החל מהצעד הראשון ועד לתחילת הפעילות אל מול שווקים ברחבי העולם. יצירת הזדמנויות עסקיות מותאמות לצרכים שלכם. פנו אלינו עוד היום כדי שנוכל לסייע לכם בדרך לייצוא מצליח. מכון הייצוא, מייצרים הזדמנויות עבורך. בוקר טוב, שלום לכולם, אני מתכבדת לארח את דוקטור אורי אלדר, מנהל מחלקת הייצוא ושיווק בינלאומי במכון הייצוא. ברוכים הבאים. בוודאי אתם, אם אתם פה, אז יש לכם מוצרים שאתם מוכרים אונליין ואתם רוצים שיקרו אותם, שיקרו אותם. הדרך הראשונית לעשות את זה היא לוודא שהמוצרים שלכם מוצגים כמו שצריך באתר ושהוויז'ואל שלהם תופס את העין של הלקוח וקוראים לו להישאר ולקנות. ושם כך הזמנו אותך מיון את לני סמולוביץ', מנכלית סטודיו לני גרפיקס, מומחית בנושא, ותלמד אותנו איך לנצח את חוק שלוש השניות. אני מיד אתן לה את, אעביר אליה את שרבית הדיבור והניצוח על האירוע. פרומו לאירוע שיהיה לנו שבוע הבא, הרצאה מאוד מאוד מעניינת שנותנת לכם את כל המבוא לבלוקצ'יין, וב שלוש, קריפטו, NFT וכל זה, יום שני בבוקר, מוזמנים להירשם באתר המכון. וחזרה לנושא שלנו היום, איך לנצח את חוק שלוש השניות. לני, בבקשה, האירוע כמו תמיד מוקלט, המצגת לא תישלח, אבל תקבלו רשימה אחר כך. לני, בבקשה. אז בוקר טוב, בוקר טוב, תודה. תודה, דפנה. תגידו, אני רואה שלא שומעים טוב, אז תגידו אם שומעים אותי טוב, אני אשמח... שומעים אותך מצוין. אוקיי, יופי. אז שלום. אני מאוד מתרגשת להיות כאן ולתת לכם מהידע שלי, אז אני אעשה כבר ישר את השיתוף של המסך. אוקיי, יופי. רואים טוב? דפנה, את רואה? כן. יופי, יופי. אז אוקיי, כמו שכבר שמעתם, הבנתם, אתם לא סתם נרשמתם לכאן, אנחנו הולכים היום לדבר על איך לנצח את חוק שלוש השניות, ואת הסבלנות של הלקוח, הסבלנות הקטנה של הלקוח, כי היום בעולם של מלא מלא היצע, מלא אופציות, מלא מתחרים, יש ללקוח כל כך הרבה אפשרות בחירה, שהוא לא מתאמץ, ואנחנו צריכים לעשות פעולות, כדי לעשות לו, כדי שהוא לא יחשוב אחד ועוד אחד זה שתיים, אנחנו נשאר צריכים להגיד לו שתיים. אז על איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו יכולים בצורה ויזואלית לספר לו סיפור, כי נגיד שאנחנו רושמים טקסטים, אז יש לנו את, את כל המאמרים שאנחנו מעלים באתרים, או אם אנחנו עושים, אני מגיעה מעולם אמזון, ואת השיטה הזאת של איך לנצח את הסבלנות הקצרה, למה זה שלוש שניות? כי באתר אומרים שיש לנו בין שתיים לשלוש דקות, עד שבן אדם קולט מה יש לו, אם הוא רוצה להיות באתר או לא, ואז הוא יוצא. שלוש דקות זה המון זמן מבחינת אלה שמוכרים באמזון, יש לנו כולה שלוש שניות, כי המתחרה נמצא ממש ליד, אז בואו נתקדם ונחשוב, נגלה בעצם איך אנחנו עושים ומנצחים את זה. רגע, איפה אני רואה את הצ'אט, אני רק רוצה לשאול אתכם ישר על ההתחלה, מה אתם חושבים שמוכרים כאן? תכתבו בצ'אט כל מה שעולה לכם בראש לפי התמונה. אנחנו הולכים לדבר הרבה הרבה על ויזואליות, על איך אנחנו קולטים דברים ואיך אנחנו משדרים את הדברים. עכשיו, חוץ מזה שלא רואים פה את הטקסט, סימנתי פה את הסימנים של גודל, יש לנו פה הגודל של התמונה עם המסגרת השחורה, אם אתם רואים, זה בעצם, הנה חכו שנייה, קיצ'ן טולס, צ'אט סגור, אוקיי, אז ב-QA טענו, קיצ'ן טולס. הצ'אט עובד, סידרתי. אוקיי. כלי מטבח, כלי מטבח, מזון וכלי מטבח, יופי, יופי, מעולה. עכשיו, תגידו למי פונים. הצ'אט לא מפריע אם אני מעלה אותו פה? כן, כן, אפשר. יופי.
מי הקהל יד? למי אנחנו פונים? למי מוכרים את זה? מה שלא אמרתי לכם, שזה בעצם הגודל, לפי המסגרת, זה הגודל שמותר לנו לשים את התמונה שם. זאת אומרת, זה משהו שנכנס יפה גם באתר, גם באמזון, זה מודול ספציפי, והשתמשו רק בשני שליש מהתמונה. אנחנו לא ניכנס פה לכל הטעויות שעשו, אבל תגידו לי מה אתם חושבים, למי זה? מסעדות, מכירת בית, אנשים אוהבים להארח, בעלי בית קפה. מעולה, מעולה. מה מוכרים כאן? אוקיי, פה כבר לא היה חילוקי דעות. פה הבנתם שמוכרים את הסט, אוקיי, מעולה, ולמי מוכרים את זה? למסעדה? לבית קפה? לבית, לבית. עכשיו תקשיבו, זה בעצם אותו סלוט, אותה תמונה לאותו מוצר, לאותו לקוח. ראינו את מה שעשו לו? אמרנו, אוי ואבוי, אנחנו לא משדרים חד משמעית משהו ספציפי, אנחנו לא מבינים אותנו, מספיק ברור, ואם יש לנו 3 שניות, לא הבינו, חשבו שזה לבית קפה, הלקוח עזב, הלך למתחרה שנמצא ליד, ממש במרחק של 2 קליקים, וקונה אצלו. אם אנחנו כאן, רגע, איזה תמונה, אוקיי, טוב, אני סוגרת את הצ'אט, כי זה קצת, אוקיי, מפריע לי לחשוב ולספר לכם את הסיפור ולהראות לכם, אז כאן השתמשנו גם בכל הגודל, גם בצורה מאוד ברורה שמנו את המוצרים וקישרנו את זה לסוג הלקוח. אוקיי, עכשיו איך בעצם עשינו את זה ואיך הגענו לזה? זה לא משהו שמגיע לנו בצורה מאוד פשוטה וקלה ובצורה אינטואיטיבית, הרי מישהו כבר עבד על תמונה הזאת, מישהו כבר חשב, עשה את החשיבה, אתם ראיתם, יש שם עבודה גרפית, שמו פיצה, חשבו על דברים, חילקו את זה לחלקים, זאת אומרת, השקיעו בזה המון אנרגיה, המון מאמץ, המון מחשבה, אבל משהו לא התחבר, משהו שהם לא לקחו בחשבון. אז היום אנחנו נדבר על 3 פרמטרים מאוד קריטיים, שאתם כמוכרים מוצרים חייבים לקחת בחשבון, אם זה אתר, אם זה כל פלטפורמת e-commerce שאתם מוכרים את המוצרים, כי צורה ויזואלית של המוצר שלכם קובעת אם הלקוח קונה או לא קונה, מאוד פשוט. אז אם אתם רוצים לבלוט מול המתחרים, אם זה באמת המטרה שלכם, אם אתם מחפשים לעשות צעד, לעלות איזושהי מדרגה בויזואליות של המותג שלכם, אתם נמצאים במקום הנכון. אם אתם רוצים להגדיל מחירות, זו גם השיטה. אם יש לכם המחיר, אתם רואים שהמחיר שלכם מעולה, אתם רואים שאתם באמת איכותיים יותר מהמתחרים, או אפילו באותה רמה, זאת אומרת שהמתחרים שלכם לא יותר טובים מכם, אבל משהו לא עובד. ואתם רואים שהמחירות, אנשים כן מגיעים לאתר, אנשים כן מגיעים לעמוד שלכם באמזון, ולא קונים. אז התוכן הויזואלי יכול להשפיע ולהעלות את האמרות. עכשיו, אם אתם רוצים שיהיה לכם מישהו נוסף לחשוב איתו, הנה פה, עכשיו אנחנו נחשוב ביחד, אנחנו נגלה דברים ואתם תוכלו להסתכל על דברים בצורה קצת שונה. אני מאוד אשמח אם זה ישתנה לכם את הראייה על תוכן הויזואלי, גם שלכם, גם של אחרים, ותוכלו לתרגל את זה ולחשוב על זה יותר לעומק, ובאמת לעשות לכם אתרים שעובדים ומוכרים. אם אתם רוצים לקבל מבט מקצועי על הייצוב של החנות שלכם, תישארו עד הסוף, נדבר על זה, מי שנשאר בסוף מקבל משהו מגניב. אז אוקיי, אז איך אנחנו מנצחים את הסבלנות הקצרה של הלקוח? היום אנחנו מדברים על 3 פרמטרים, שהם קריטיים ליצירת רושם נכון המוביל למכירת אונליין, מיתוג ושיווק, הטעויות הנפוצות בפלטפורמת e-commerce, רוב המוכרים, סלרים, כל מי שיש לו בעל מותג של מוצר, מסתכל על המוצר שלו מהצד שלו, מאיך שהוא רואה את המוצר, הוא חי איתו, חי אותו, כן? הוא משקיע בו, הוא מכיר אותו, הוא יודע ממה הוא נוצר, הוא יכול באמצע הלילה תאיר אותו, הוא יכול לספר לך על פרטי פרטים על המוצר, וזה מה שהוא רוצה לספר ללקוח, אבל השאלה עם הלקוח זה מה שמעניין אותו. פסיכולוגיית הקונה, 4 סוגי תקשורת כמפתח לשמירה על תשומת הלב של הגולש בחנות שלך. זה משהו
אם אתם מכירים את כל הדברים בגדול שמדברים עליהם בשיווק, במיתוג, ואתם מכירים הרבה הרבה דברים, אם אתם מתעסקים בזה כמה זמן, אז בטוח שקראתם, הבנתם מה זה קהל יעד, איך אנחנו מדברים איתו והכל, אבל אם אתם לא מבינים משהו קטן, שהוא מאוד גדול, ארבע סגנונות תקשורת, זה נושא שאפשר רק עליו לעשות הרצאה של יום שלם, אז אנחנו ניגע בזה, וזה ניתן לכם עוד איזשהו מבט מעניין על התמונות, ואיך יוצרים סיפור ויזואלי לכל מוצר. הרי בסופו של דבר, אם אנחנו, גם אם בצורה מילולית, אנחנו נתחיל לספר איזשהו סיפור, ונקפוץ למשהו אחר, ואז נקפוץ למשהו שלישי ולרבי, הבן אדם יאבד אותנו. בדיוק אותו דבר קורה בתמונות. אם בתמונה אחת ובתמונה שנייה ובשלישית, אתם רצים לכל מיני דברים, והלקוח לא מבין אתכם, הוא איבד אתכם, וממשיך הלאה. אז נעים מאוד, לי קוראים לני סמולוביץ', שאני מייסדת ומנכ"לית של סטודיו לני גרפיקס, אני 20 שנה במיתוג ועיצוב גרפי, אני 10 שנים עצמאית ו8 שנים אני עובדת עם סלרים באמזון, אז כל הניסיון שלי מהרגע נראה לי שאמזון הגיע לארץ, זה 8 שנים של התנסות, של בדיקה, של ליטוש השיטות שאני עובדת איתם, וכל מה שאני מספרת לכם היום זה משהו שהוא בדוק ועובד לאנשים. הגענו לדבר מאוד חשוב. הדבר הראשון שאנחנו הולכים בחשבון זה לקוח. אי אפשר לברוח מזה, לא משנה כמה אנחנו אוהבים את מה שאנחנו עושים, אם אין לנו לקוחות, אנחנו לא מוכרים לאף אחד. מה זאת אומרת שאנחנו צריכים להכיר את הלקוח, לדעת מאיפה הוא, לדעת את הסטטוס שלו, זה דברים הבסיסיים שאני לא צריכה להגיד לכם, זה בטוח שאתם יודעים, אבל מה אנחנו כן צריכים בנוסף לזה, הדברים הרבה יותר עמוקים ופסיכולוגיים, אנחנו צריכים להכיר את הלקוח האידיאלי, ואת הג'וקים שיש לו בראש. אוקיי? מה זה אומר? יש לכל בן אדם איזשהו שיח אישי עם עצמו, שהוא מבוסס על מלא דעות קודמות, על המצב שלו היום ועל מחשבות שלו וכל הסטטוס, זאת אומרת, חוץ מזה שהוא מרוויח בצורה כזאת והוא זה וזה, אנחנו צריכים להבין את הלקוח שלנו מצד הרבה יותר רגשי, הרבה יותר עמוק, ולדעת מה הוא רוצה לשמוע. כי אם אתם, יש לכם כוס, ואתם מוכרים כוס ואתם רוצים להגיד כמה היא יפה וכמה השקעתם בציור יד על הכוס והיא נורא יפה והיא נורא איכותית, אולי זה לא מה שמעניין את הלקוח, מעניין אותו אם כשהוא מכניס את הידיים לתוך הידית זה מחזיק לו בצורה נוחה והכוס לא כבדה, אוקיי? אז אם אתם יודעים לגלות ולהבין את הלקוח מהצד שלו ולא מהצד שלכם, אתם תוכלו להגיד לו דברים הרבה יותר מדויקים ולדבר אליו ישר לענות לו על שאלות שהתת מודע שלו שואל כשהוא נגיד מגיע לחנות ונוגע במוצר. אז בדיוק הקטע שבאונליין אין לנו את האופציה לתת ללקוח לגעת במוצר. ואז כביכול השאלות שיש לו, השאלות בתת מודע, שאופיו לא מודע להם לפעמים. כשאנחנו מגיעים לחנות, נוגעים ב, לא יודע, צמיחה, ישר מרגישים שהצמיחה מאוד רכה וכיפית, אז אני כבר, או שהיא קרה והיא קצת קשה, אז אני לא רוצה. זה לא שאלה שאני אשאל, יכול להיות שאני אפילו לא אבוא, ויכול להיות שאני אגיד, כשאני אבוא לשאול במודע, אני אשאל איזה גודל היא, האם זה, ואז אני אחשוב אם זה מתאים לי נגיד לכל מה שיש לי בבית ולצבע והכל, אבל השאלות הראשונות האלה של תת מודע שאל ומשהו שנתן לי איזשהו חיבור רגשי, אלה השאלות שאנחנו צריכים להכיר בלקוח שלנו, זה מה שאנחנו צריכים לדעת מה הוא שואל, ואז אנחנו יכולים לתת לו את התשובה הזאת בתמונות, גם אם זה טקסטים ליד התמונות, אבל בעצם זה משהו שאנחנו יכולים לתת לו כבר על ההתחלה, ולחבר אותו הרבה יותר חזק למותג שלנו, מאשר המתחרה. כי אם המתחרה מדבר על כל שהיא נורא יפה ועשויה, עם איזשהו חומר בעבודת יד,
ואנחנו מדברים על זה שהיא מאוד נוחה והיא קלה וכיף לשתות ממנה, אז אנחנו יכולים לענות ללקוח לשאלות הראשוניות שלו, והוא בעצם יחליט לקנות כאן, כי שם הוא לא קיבל את התשובות, שם הוא לא יודע אם זה יכניס לו, אם, כי הוא לא רואה את היד של גבר, למי יש בעיה עם כוסות בדרך כלל, לידית זה על הגברים שיש להם יד גדולה. הצלחנו לענות לו על השאלות האלה, הצלחנו לחבר אותו. אז כאן הדוגמה, בואו תגידו לי בצ'אט, למי פונים? מי הלקוח? נשים? חד משמעית. אנחנו לא מתבלבלים בשנייה. אם היינו שמים פה רק את המכשיר, זה מכשיר שמנקה מברשות לאיפור. אם היינו שמים רק את הכלי עצמו, כמה שהוא יפה, כמה שהוא מגניב, כמה שהוא עשוי בצורה מאוד מאוד אסתטית, והצבע הזה, הרוז גולד, וכמה שהשקיעו בו, אם לא היינו שמים פה את האישה, אם לא היינו מתרגמים את זה בצורה ויזואלית למשהו שנוגע ללקוח, לא היינו, היא לא הייתה מבינה שזה, עכשיו, אם אנחנו לא צעירות, אוקיי, לכל אנשים. הבנו שזה לא לגברים, הבנו שזה לא לילדים, הבנו שזה לא ל... לא יודעת, קשישים, זה מוצר לאישה, ואז אנחנו נמשיך. הדבר השני שאנחנו חייבים לחשוב עליו בצורה מאוד מאוד רצינית, זה המוצר, זה מתחבר בעצם לדברים שאמרנו, תסתכלו נגיד כאן, אנחנו מוכרים בקבוק, וכל האווירה כאן היא אווירה ספורטיבית, כיפית, ואווירה שהיא משדרת משהו ספציפי ומתחבר ללקוח ספציפי. אנשים שעושים ספורט ירצו לקנות את המוצר הזה. עכשיו, אנחנו תמיד מחפשים את הבידול, תמיד מחפשים להיות שונים, אבל מה עושים אם יש לכם מוצר שהוא אותו מוצר, כמו של השכן שלכם, כמו של המתחרים, וזה יכול להיות בדיוק, בדיוק אותו מוצר, וכמה שאנחנו מחברים את שני הדברים שדיברנו עליהם, הלקוח, והמוצר, ומנסים לגעת בלקוח אחר. באמת, לקחת, לפלח את השוק, וללכת לקהל יד אחר. כאן אנחנו לקחנו את אותו בקבוק, לגמרי אותו בקבוק, רק בצבע שונה. והוא כבר, ושמנו אותו באווירה של משהו אחר. מה שעשינו, שבצורה ויזואלית, אנחנו מוכרים אותו מוצר, אבל לא מרגיש אותו מוצר בכלל. אם זה המתחרש לכם וזה אתם, אתם ישר הגעתם עם המוצר למישהו, אתם מגישים אותו ללקוח אחר, אתם מדברים למישהו אחר, ואתם יכולים כבר את כל התוכן שלכם, גם הוויזואלי וגם המילולי, להפנות לקהל מסוים, ולתת את הפיצ'רים, את היתרונות של המוצר בצורה אחרת. אתם תוכלו עם כאן, אנחנו נדבר על זה שהבקבוק קל ואפשר לרוץ איתו וכל מיני כאלה, כאן אנחנו יכול להיות שנדבר על זה שנכנס בקלות לתיק, או לא יודעת, הוא לא גדול, הוא יכול להיכנס לתיק וקל ללכת איתו לעבודה, והוא מאוד אסתטי, הוא מרשים, הוא יעשה לכם, הוא יעלה לכם את הסטטוס, כמו השעון, כמו כל דבר, כמו כל דברים הקטנים שהביזנס, אנשים צריכים כל הזמן כאילו, לעשות את הרושם, אז אנחנו הבאנו את הפריט, ואנחנו עוזרים לך ליצור את הרושם בצורה נכונה, כשאתה רוצה לשתות, אתה לא שותה מקוס פלסטיק, אתה שותה מבקבוק מאוד מעוצב, שהוא יפה והוא ממותג, ויש לזה כל מיני יתרונות, ואתה יכול להתחבר לזה רגשית, הלקוח שלכם יתחבר לזה בצורה רגשית, למוצר שהוא בדיוק אותו מוצר, כמו המוצר של המתחרה. אוקיי? והדבר השלישי, זה מותג. אז אם אנחנו מדברים על שלושה דברים האלה שהם מתחברים, אנחנו לא יכולים לא לחשוב על המותג שלנו, כי בכל מחירה של מוצר יש את הצד של הבעלים, או של עסק בגדול, לא תמיד זה מישהו קטן, יכול להיות שזה עסק גדול, ויש מלא אנשים בדרך, עד שזה נמכר, עד שהמוצר יוצא לפועל, עד שזה מגיע לאתר. המותג, והערכים של המותג, זה משהו שהוא קריטי, כדי ליצור את הייחודיות הזאת, כדי ליצור סיפור
מיוחד שהוא שייך לכם. ברגע שאתם מצליחים לקחת את הערכים של המותג ולחבר לכל השאר, לשדר את זה בצורה נכונה ללקוח, להעביר את זה דרך המוצר, דרך הסיפור, כל החתיכות ביחד יוצרות סיפור שהוא ייחודי לכם. וברגע שאתם משנים משהו, אתם יוצרים סיפור חדש. אתם לקחתם את הבקבוק, הגעתם, פניתם ללקוח אחד, לאנשי עסקים, אז אנחנו יצרנו ממש ליין של בקבוקים שהם ללקוח ספציפי. משנים את הלקוח, אחד המרכיבים, משנים את הלקוח, משנים את כל הליין, גם הוויזואלי, גם המילולי, ואנחנו כבר יכולים ליצור סיפור אחר, סיפור ויזואלי אחר. אנחנו משנים את הערכים של מותג, זה פתאום, לא יודעת, אכילה בריאה, ועכשיו אנחנו מדברים, עכשיו לא בקבוק, משהו אחר, ומדברים על משהו שהוא שנתי ורגוע, ומשהו, זאת אומרת, כל דבר שאנחנו משנים כאן, אנחנו נוכל, אנחנו חייבים לשקף את זה בתמונות ובתוכן הוויזואלי שיש לכם באתר או בחנות אמזון. השילוב של כל הפרמטרים יוצרים ייחודיות, יוצרים משהו שהוא רק שלכם. הרבה פעמים אנשים מפספסים את הקטע של מותג דווקא, כי הלקוח ברור, המוצר ברור, גם אם מצליחים להגיע למשהו שהוא נכון ללקוח, ובצורה נכונה להעביר את המוצר, אין משהו אותנטי, אין משהו שהוא ייחודי להם. אין לי בתור לקוח, למה לקנות דווקא כאן? למה לקנות דווקא מהמותג הזה? אני יכולה לקנות את הבקבוק הזה, שמספר לי את אותו סיפור שם, ואז כאן אני לא התחברתי, אז אני הולך למישהו אחר. אז תחשבו תמיד איך אתם יכולים גם, גם וגם, שלושה פרמטרים האלה, לקחת מהם את הדברים החשובים, הטובים, לחבר ולתת את זה ללקוח. אוקיי, עכשיו אנחנו הגענו לנושא שהוא עוד יותר מגניב ועוד יותר עמוק. נגיד אתם מכירים את הלקוחות שלכם. נגיד אתם הצלחתם להוציא את המסרים הנכונים מהמוצר שלכם, ואתם יודעים איך דרך המותג שלכם, כי יש כל מיני סוגי של מותג, אתם יודעים איך אתם מעבירים את זה ללקוח. אתם יודעים איך אתם רוצים לספר את הסיפור. ואתם יודעים בדיוק מי הלקוח שלכם ומי הקהל יד, פחות או יותר, או ממש מדויק, אתם מכירים, ואתם יכולים ממש לעשות אבטר של הלקוח שלכם. כשאנחנו מגיעים לאתר, מגיעים לחנות, אנחנו צריכים לתת לצלם, לצלם משהו. עכשיו, אם הוא יצלם לנו סתם את המוצר עצמו, כמו שהבנתם, זה לא יעבוד. אנחנו צריכים לספר סיפור ויזואלי. סיפור ויזואלי זה אומר שאנחנו צריכים לתת איזה שהם מסרים. עכשיו, איך אנחנו מעבירים את המסרים האלה בצורה נכונה שהלקוח יקלוט? כי לא תמיד אני אומרת משהו והבן אדם של עדי מבין את מה שאני התכוונתי. אתם מכירים את זה שאנחנו מדברים באותה שפה, אבל מבחינה רגשית אנחנו בעולמות שונים, ואנשים מבינים דברים בצורה שונה, ולכן אנחנו הגענו, לכן היה לי חשוב להראות לכם דווקא את החלק הזה, ארבע סגנונות התקשורת, והנה תראו את כל השמות. יש לנו כל תמונה מתייחסת לסוג אחר. משימתי, משימתי בצד שמאל, זה אנשים מאוד תכלס, מאוד לעניין, המילים והמסרים שיכולים לעבוד עליהם זה להשיג מטרה, הם מחפשים, אם המוצר הזה עוזר לי להשיג מטרה, אני לוקח אותו, אם עכשיו תדברו איתי על הרגשות, זה פחות יזיז לי. אסטרטגיה, אם יש איזושהי אסטרטגיה או משהו שאני לא יודעת, תלוי אם אתם מוכרים את זה רק בוויזואליות, אם אתם מוכרים את זה עם מאמרים ואתם כותבים טקסטים, אז כל המילים של אסטרטגיה עובדת, או כל המילים האלה עובדות עליהם, חשוב. עשייה, זה דברים שהם ממש מתחברים, ואם אתם רוצים לפנות, אתם לא רוצים, אתם חייבים לקחת גם אותם בחשבון, את כל ארבעתם, כי גם שבחרתם את הסוג לקוח שלכם, בפנים, בתוך הקהילה הזאת, יש את כל הסוגים האלה, זה סגנונות תקשורת, זה איך אנשים קולטים את המסרים מבחוץ. אני אתן לכם דוגמה קלאסית שאני תמיד מספרת, תכף אנחנו ניגע בכולם, אני סוג תקשורת מקדם,
סוג תקשורת, איך אני מדברת. כשאני קולטת משהו, אני מנתח. אז מקדמת. מלא מלא דיבורים, מלא מלא, הכל ברעש, בכיף, הנה, כמו שאתם רואים, הכל צריך להיות חדשנות, יצירתיות, תוצאות מהירות, אני עזבו אותי אסטרטגיות, עזבו אותי זה, אני צריכה להתאמץ כדי להיות קצת גם משימתית, אבל מקדמת, אני בכיף. בעלי הוא מנתח, זה רשימות, סדר, תכנון, דיוק, פרטים קטנים, כשאנחנו מנסים לתקשר, אני אומרת משהו, הוא מבין משהו אחר, או שהוא לא מבין אותי. כשאני אומרת לו, בוא נצא לפיקניק ביום שבת, הוא אומר, טוב, מתי שהוא נצא, סבבה. וככה זה עובר. מבחינתי, אני אמרתי, הוא כאילו זה נכנס לאוזן אחת ויצא באוזן השנייה. ואז אם אני, ואם אני אגיד, לא, תקשיב, בוא נקום ב-8 ביום שבת. ב-9 נצא, כאילו נתארגן וזה, ב-9 נצא, ב-10 נהיה... ביער, לא יודעת. ב-11 כבר נכין את כל האוכל, נשב שם עד איזושהי, עד 1, עד 2. ב-3 נאסוף את הדברים, נזרוק את הזבל, וב-4 נצא הביתה, ב-5 נהיה בבית. פתאום הוא עושה לי, יואו, בואי נצא לפיקניק. הוא קלט, הוא הבין. עכשיו, זה לא שהוא לא רצה להבין אותי, זה לא שהוא התעלם ממה שאמרתי, הוא פשוט... בצורה כזאת, מסודרת, ברורה, בפרטים קטנים, הוא הבין מה רציתי ממנו. אז הוא הבין, זה לא שאנשים מטומטמים ולא יכולים לעשות את זה לבד. אנחנו מדברים על 3 שניות. אנחנו מדברים על זמן מאוד מאוד מקוצר של הסבלנות של הלקוח בעמוד שלנו. ברגע שאנחנו רוצים למכור, הוא יודע שרוצים למכור לו, אבל מצד שני הוא הגיע לקנות. אז אנחנו צריכים לתת לו את המסרים בצורה שהוא יקלוט אותנו, בצורה נכונה ומושלמת, והוא יבין מה אנחנו רוצים להגיד לו, וזה יתחבר לו בצורה רגשית, והוא ירצה כאן, הוא לא ירצה את זה למתחרה לכנות, כי כאן הסביר לו, כאן היה לו ברור, כאן היה לו פיקס, הוא לא צריך לעשות אחד ועוד אחד, הוא קיבל כבר 2. נשאר לנו האחרון, החביב, זה תומך, זה אנשים שהם מאוד אכפתיים, מאוד רגועים, ביחד, עזרה, רוגע, תמיכה, ביטחון, הם צריכים את ההרגשה הזאת של ביטחון, שמישהו שומר עליהם, או שהם אוהבים לשמור ולתמוך, וזה אנשים, אם נגיד אתם, יש לכם, אתם עושים משהו לקהילה, אז דווקא לאנשים האלה זה מאוד יעבוד, מאוד יחבר אותם אליכם, שנייה. עכשיו הסוד בכל זה, שכמעט ואין אנשים שהם רק זה, ורק זה, ורק זה, או רק זה. כולם מבולגנים, בדרך כלל זה 2, ויש לבן אדם אחד חלק מזה וחלק מזה, יכול להיות, כמו שאני נגיד, מקדם מנתח, או מקדם משימתי, או תומך משימתי, וזה אנשים שהם יכולים לקלוט את המסרים שלכם בצורה שונה, ולכן אין לנו ברירה, אנחנו חייבים לפנות לכולם, אנחנו לא יכולים לפנות רק למישהו ספציפי. פה אני רוצה להראות לכם דוגמה, ותגידו אם אתם רואים פה משהו שנגע בתומך. עכשיו תסתכלו רק על התמונות האלה, נכון שהכל מעוצב ואנחנו כן מדברים פה על קהל יד מסוים, ויש פה מוצר ספציפי ויש פה את הערכים של המותג, משהו מאוד כיפי, נעים, רגוע, והתמונות זה בעצם סיפור שאנחנו מעבירים את הלקוח ונוגעים בכל סוגי התקשורת. חיבוק, אמא, בדיוק, בדיוק, נכון. אז כאן הייתה תמונה אחת, שבעצם מה שהיינו צריכים להראות בה, זה את הפלייר והכרטיס. אז החלטנו להעביר את זה בצורה שהיא נוגעת, בדיוק, כל הכבוד לכם. אז חשבנו איך אנחנו בעצם מעבירים את המסרים, אבל בצורה רגשית, בצורה נכונה, שמישהו שאנחנו יודעים שנמצא שם, יתחבר לזה. עכשיו, בין לסגנון תקשורת מקדמים, כאלה שמחפשים פאן, כאלה שמחפשים אקשן, איזה תמונה מתייחסת? עם החברות, עם החברות, נכון, המסיבה, אנחנו מראים את המוצר בפעולה, עכשיו תחשבו שזה כולה סט
של צלחות חד פעמיות, כוסות וסכום, ויש פה, יש פה כמה דברים מגניבים, כן, תיק וכל הבונוסים, אבל תכל'ס זה סט ליום הולדת שאני יכולה לא להשקיע עכשיו בכלל בסט הזה, ללכת לקנות בחנות של חד פעמי, וזהו, וסגרתי את הסיפור. אבל כאן אנחנו צריכים לגרום ללקוח להתחבר, לסיפור להתחבר למוצר, ושהוא יקנה את זה בכיף, וישתמש בזה בכיף, והוא ידע שכאן באמת דאגו לו. נכון. שלוש ילדות. עכשיו יש לנו את המשימתיים שהם צריכים תכלס, ואת המנתחים שהם צריכים תכלס. איזה תמונה מדברת אליהם? תענו בצ'אט. עם המספרים. נכון, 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 נכון. זו התמונה. זו התמונה שאנחנו חילקנו ורשמנו את המספרים, שהוא לא צריך ללכת ולספור, יש לו את זה מסודר בצורה מאוד מסודרת, כי נגיד בתמונה הזאת, הכל מפוזר, הוא עדיין מסודר, אין פה בלגן, אבל עדיין אין פה איזושהי הבנה, כמה חלקים אני מקבל, כמה יש לי מזה, כמה יש לי מזה, כמה יש לי מזה. עכשיו יכולנו לרשום 12 יחידות מכל אחד, וזה עדיין לא היה מספיק ברור, כי הוא צריך, ומפיות בטוח יש 12, זה השאלות של מנתח, ובטוח יש 12 כוסות, אם, עכשיו אין לנו את המוכר שעומד לידו ועונה על כל השאלות שצוצות לו, אנחנו צריכים לחשוב על השאלות האלה לפני, אנחנו צריכים לדעת מה הלקוח ישאל, וכל הג'וקים שלו להביא את הפתרון הזה לכאן. אם הוא כזה קרצייה, והוא יתחיל לשאול, וזה, והכוסות, והצרחות, והמזלגות, בטוח יש 12? יש לך הכל. תירגע. ברגע שאנחנו מצליחים להרגיע אותו, ואנחנו לא מפעילים אצלו את המוח המודע, כן? כי אנחנו עובדים עם תת מודע שלו בתמונות, אנחנו מחברים אותו בצורה רגשית, והוא קונה. ככה הוא מגיע דרך הסיפור, תמונה אחרי תמונה. הוא מגיע והוא מתבשל, ואנחנו מבשלים אותו ממש לקנייה ולרצון לקחת את זה, כי ענינו על כל השאלות, בלי שהוא הבין בכלל שענינו לו על שאלות. יש שאלות, חלק מהשאלות הוא ידע לשאול אותם, וחלק לא. חלק הוא יקבל אותם בצורה אינטואיטיבית, אוטומטית, אבל כדי שהוא יקבל, אנחנו צריכים לעשות שיעורי בית. עכשיו תסתכלו על הדוגמה שנתתי לכם בהתחלה. אני בטוחה שעכשיו אתם רואים את זה בצורה קצת אחרת, אתם מבינים מה עשינו כאן חוץ מהסדר וחוץ מסתם לשים את המשפחה, מה עשינו כאן? תגידו לי מה נראה לכם שדאגנו לשים, לאיזה סגנונות תקשורת פנינו כאן. מקדמים. שילוב של חוויה ומנתח, מחבק, משהו בג'יבריש, משפחה והחברתי, הכלים הפרוסים זה המסודר, תומך, משפחה, עסקים, מנתח, מנתח. אז תקשיב, אנחנו נגענו בכולם. אנחנו עשינו את הסדר, שזה מאוד מתקבל מאוד בקלות וטוב, טוב לנשמה, למנתחים ולמשימתיים, זה פשוט מרגיע אותם. אנחנו שמנו פה את המשפחה, ואתם רואים את המילה פן, היא למקדמים. האישה צוחקת, אנחנו שמנו פה כיף, וביחד זה לתומך. אנחנו בתמונה אחת, נגענו בכל הסגנונות תקשורת, ואנחנו אמרנו לכולם, תרגיש, אתם מרגישים פה בבית, הכל בסדר. אז תראו את ההבדל בין התמונה הזאת, מה, השתמשו באותו שטח, אותו שטח בדיוק, ובזבזו פה מלא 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 הזדמנויות. אז אני שמחה שאתם כבר רואים את הדברים קצת שונה. אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה, אנחנו מדברים על ויזואליות, וחשוב לי להראות לכם שתסתכלו על זה לא רק בתיאוריה, אלא בתכלס, זה סט מוצרים שהם לשיער, וכאן אנחנו גם עשינו משפחה, אוקיי, שכביכול אפילו אין שם את המוצר,
אוקיי? כי אנחנו היינו צריכים לחבר את המוצר הזה למשהו רגשי מאוד, כי יש פה הרבה מסרים, מוצר מאוד איכותי, מאוד טבעי, וכל מיני דברים שהם נורא קל היה לנו לפנות למנתחים, למשימתיים. עשינו פה, רשמנו את הרשימה של ויטמינים, למקדמים שמנו את התמונות, כי זה מה שמעניין את האנשים האלה, זה מעניין אותם תמונה יפה, כיף, פאן, יאללה, לקחתי. לא נכנסים לפרטים קטנים. אלה שנכנסים לפרטים קטנים, אנחנו נתנו להם את הדברים כאן, הסברנו להם פה לאיזה שיער זה מתאים, ואנחנו גם נתנו, אם אתם רואים פה, זה הסימנים האלה שזה לא נוסע על בעלי חיים, שזה וגן וכל מיני כאלה, זה בדרך כלל לתומכים. תומכים מאוד אוהבים את כל העניין הזה של שמירה על כדור הארץ ותמיכה באנשים ולשמור על חיות, כל זה עובד עליהם בצורה מושלמת, מושלמת. אם המותג הזה מוכר את אותו מוצר, ומותג הזה מוכר את אותו מוצר, אבל הוא גם דואג לסביבה, אני אקנה כאן. וזה בדרך כלל, אז אם יש לכם מחשבות כאלה, כנראה אתם סגנון תקשורת קצת איפשהו, אתם גם תומכים. עכשיו אמרתי לכם שמי שנשאר פה עד הסוף, מקבל מתנה. אתם יכולים לסרוק את ה-QR code, או להכניס, לחפש את זה בלינק, ולקבל צ'קליסט, השלושה פרמטרים הקריטיים. יש שם מספר שאלות שברגע שתעברו עם השאלות האלה, זה כמו איזשהו איזו צ'קליסט שאתם תעשו וי, וי, בדקתי, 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 תעברו על התמונות שלכם. תעברו על אם זה מוצר אחד או אם זה כמה מוצרים, ממש תסתכלו על הכל עם הראייה החדשה שיש לכם עכשיו, עם כל התובנות שלקחתם מפה, אני מקווה מאוד שלקחתם ושזה יעזור לכם בהתקדמות שלכם עם המוצר, והצ'קליסט באמת, מה יותר מתאים ליצירה של קנייה מהתלהבות באותו רגע. מה יותר מתאים ליצירה של קנייה מהתלהבות באותו רגע? לא הבנתי את השאלה. מישהו שאל את השאלה, יכול לכתוב אותה שוב. כן, אני פשוט לא הבנתי מה מתכוונים, כאילו, מה יותר מתאים ליצירה של קנייה מהתלהבות באותו רגע? תהילה, השאלה שלך לבורה, אנא, כתבי אותה שוב. כן, אז הצ'קליסט יעזור לכם לבד לעבור על התמונות ולעשות את הבדיקה הזאת עם עצמכם ללימודים ברשת. אז מוזר. ברקוד תקין, הוא מפנה ללינק שלך. אוקיי, אז חבר'ה, תבדקו עוד פעם. אוקיי, זהו, אנחנו בגדול סיימנו. אם יש לכם שאלות, אם יש לכם משהו שאתם רוצים לשאול אותי. עכשיו, בתריק הזה שאתם כבר למדתם, נגענו בדברים, ברור שיש עוד הרבה מה ללמוד על זה, ברור שיש דברים הרבה יותר עמוקים, וכל סגנון תקשורת זה עולם ומלואו, ויש דברים ש... לפעמים עובדים, לפעמים לא עובדים, על סוג מסוים של קהל יעד, על מוצר מסוים, בשמחה, בשמחה. הנה, יורי רושם, תודה רבה, בכיף, בשמחה. אנחנו נשלח לכם את הלינק במייל בסוף האירוע, יחד עם בקשת משוב, וההרצאה גם מוקלטת, אז לא לדאוג. אבל מי שיש שאלות, מוזמן לכתוב אותם ב-Q&A. רגע, יש פה משהו ב-Q&A. כן, עינת, התשובה היא כן. האם אני נותנת ייעוץ לחברות של הדברים שהסברת? ברור, כמובן, כמובן. תראו, אנחנו ישבנו פה שעה, אני מקווה שאתם, יש לכם עכשיו הרבה שעה, אני בטוחה שיש לכם המון שאלות, ובשמחה, אם אתם רוצים, הנה שאלות,
אם אתם רוצים, אתם צריכים איזושהי עזרה מהירה, ובאמת להסתכל על זה מבט, זה בכיף, אתם יכולים לחשום לי בוואטסאפ, 15-20 דקות, ממש בחינם, במתנה של מי שהיה פה, בכיף, נעבור על תמונות שלכם, על אתר שלכם, או על חנות באמזון, אני אגיד לכם אם יש לכם מה לשפר, אם אין לכם מה לשפר, אם זה נראה טוב ואיכותי, אם זה נראה טוב ואיכותי, אתם יכולים רק להמשיך. אני בטוחה שעכשיו אתם כבר בעצם תוכלו לחשוב על משהו, ולשפר את הנראות של המותג, כי מניסיון זה מעלה אמרות, בוודאות. לני, יש לך שאלה פה, עם איזה מאגר את אוהבת להשתמש? מאגר תמונות, תראו, הרבה. כי זה גם שאטרסטוק, זה גם דיפוזיט פוטוס, זה גם, הכל קנוי, הכל חוקי. אל תשתמשו בדברים, זה טיפ ככה שלא היה קשור להרצאה, אבל אל תשתמשו בדברים שהם סתם בגוגל, שהם, שלא קניתם, לא קניתם אותם, כי זה תביעות של מאות אלפי שקלים. אז יש לי דש מגילת סגב, היי. היי גלעד. באתר בחנות ולא, רגע, אם יש הרבה מוצרים באתר בחנות ולא כמה בודדים כמו באמזון, לכל מוצר את עושה את כל המרכיבים האלה כמובן. מרים, ברור, אנחנו עושים לכל מוצר או לכל קבוצה של מוצרים איזשהו סיפור ויזואלי, אנחנו מחפשים את היתרונות, מחפשים את השאלות בתת מודע של האנשים, ואז מתרגמים את זה לסט הזה של תמונות, ואפשר לשפל את זה לתמונות של מוצר דומה, לשחק קצת עם המיתוג, נגיד אם המוצרים הם שונים לא בדרסטיות, כן? נגיד אם זה רק צבעים שונים או דברים קטנים שונים, אז כן נוגעים בשוני הזה, נותנים איזושהי תמונה שהיא ייחודית למוצר ספציפי, אבל כן יוצאים איזשהם סיפורים כאלה שאפשר בקלות להעביר להם ממוצר למוצר, וליצור גם מיתוג אחיד בכל האתר, ככה שאנחנו מחברים את הלקוח גם מבחינה ויזואלית, פעם הבאה שהוא יראה איפשהו משהו שלנו בפרסום בפייסבוק, בפרסום באמזון, או לא יודעת, איזושהי חברה תראה לו משהו, הוא יזכר בנו, אנחנו נשים לו במגירה הזאת במוח, את המיתוג שלנו, את הצבעים שלנו, את הפונט שלנו, אנשים לא מודעים לזה, אבל זה עובד עליהם בצורה מושלמת, והם מתחברים לזה מעולה. מה ההבדל בין, גלעד שואל, מה ההבדל בין אתר חנות למכירה באמזון? אז באמזון יש לנו מקומות מאוד מוגבלים לתמונות, ויש לנו ממש, כמו שהראיתי לכם, תמונה שיש לה גודל מסוים, אז יש לנו את הגודל הזה כבר מובנה, קבוע, וזה משהו שאמזון מחייבת אותנו להשתמש בו. באתר יש לכם חופש פעולה, והרבה פעמים חופש פעולה הזה יוצר להפך, עושה בעיה, מפריע לנו, כי אנחנו יכולים פתאום לעשות הכל, ואז רגע, אז מה נעשה? אז אפשר ככה, אפשר ככה, אפשר ככה, מתחילים לזרוק הכל, מתחילים להכניס גם וגם וגם, והלקוח שלנו הולך לאיבוד ולא קונה. ומה שבאמזון טוב, שההגבלה הזאת של כמות התמונות וכמות המודולים, יוצרת לנו קודם כל איזושהי מסגרת שאנחנו חייבים לעמוד בה, וככה אנחנו הרבה יותר מדויקים במסרים, כי יש לנו כל השבע תמונות. שבע תמונות, תחשבו שיש לי שבע תמונות לספר את כל הסיפור על המוצר, שבן אדם השקיע בו חצי שנה, עשה את כל הדברים המיוחדים שהוא רצה לעשות, הוא מוכן לשים חיים עליו, ואני צריכה שבשבע תמונות לספר ללקוח שהמוצר הזה טוב, שכדאי לו לקנות, שהוא עושה מה שהוא מחפש, וכן הלאה. אם אנחנו מביאים את השיטה הזאת לחנות הרגילה, לחנות אונליין, לאתר שלכם, קודם כל מגדירים לנו מסגרת ומספרים את הסיפור הויזואלי, אנחנו כבר לקחנו את השיטה של אמזון, לא סתם הם מצליחים כמו שהם מצליחים, אז בואו נלמד מהגדולים, מביאים את השיטה של אמזון ואנחנו מנצחים את השלוש שניות, בן אדם בקלות מבין מה רצינו להגיד לו, מה התכוונו, מה טוב במוצר, הוא מחייך והוא רוצה לקנות, הוא לא מספיק לחשוב, הוא לא צריך לחפש עם המוח את ההוכחה שאוקיי, כן, התלהבתי נראה יפה, אבל רגע, אבל יש לי עוד שאלה, אין שאלות, נתנו לו את הכל.
אז אם, באמת, אם אתם רוצים לעבור על משהו בכיף, תרשמו לי וואטסאפ מקווה איזה רבע שעה, פשוט לעבור על משהו שלכם ספציפי, כי אם יש לכם משהו ספציפי ואתם רוצים להבין, אם יש לכם להתקדם, אם אתם, כי בדרך כלל זה כמו לבנות בניין, אם אתם עשיתם את הקומה הראשונה שהיא יציבה וטובה, אז אתם יכולים לבנות את הקומה השנייה והכל יעמוד, אבל אם טעיתם בקומה השנייה ובניתם על זה קומה שלישית ורביעית, הכל יכול להתרסק. תסתכלו על תמונות שלכם, תעבדו על זה, אל תזלזלו בתוכן הוויזואלי, היום הוא מוכר מאוד. אורית, איזה כיף, תודה רבה, היה מלמד ומעניין מאוד, בשמחה. מרין, תודה רבה, מרשים מאוד ונראה מדהים, תודה, תודה מרין, תודה רבה. תודה רבה לני. עינת, תודה רבה. תודה דפנה, איזה כיף. מרגש, מרגש, תודה רבה. טליה, תודה, תודה. יש לכם עוד שאלות? אני באמת רוצה, כי זה חומר שהוא לא קל לקחת אותו בבת אחת. תשאלו משהו ספציפי, תשאלו מה שאתם רוצים. תודה רבה לך, לני. בהחלט היה תודה. ממוקד, ענייני ומלמד מאוד, אז תודה רבה לך שבאת ותרמת מהידע שלנו. תודה, תודה לכם שהשתתפתם. אנחנו נשלח לכם מייל עם בקשה למשוב, מאוד מאוד חשוב לנו לשמוע את חוות דעתכם, אם יש נושאים נוספים שמעניינים אתכם, וגם כמובן נשלח את ההקלטה ואת הלינק לרשימת הצ'קליסט של לני. אני מזכירה לכם, יש לנו עוד אירועים רבים שיכולים לעניין אתכם באתר של המכון, באינדקס האירועים של המכללה. אני מאחלת לכם המשך יום טוב ולהתראות באירועים הבאים. תודה ללני, לגלעד שעזר, לענת עוז על הארגון, וכמובן לכם. להתראות. תודה. ביי ביי.